תסתכל, זה מגן שהגיע אלינו חדש מקזבלנקה. זה מגיע ככה, אם אתה רוצה. יכול לראות אותו רגע? כן, אתה יכול לראות אותו, אבל יש משהו יותר יפה, שנייה אחת. תסתכל. זה אחד הרעילים. רעילים ביותר. זה ככה. ואז אתה מוציא לו פה את הניילון. מוציא לו פה את הניילון, אחי. שם לב. זה? גם הניילון פה. זה מגן מצלמה? וגם הוא מגן מצלמה. וגם מהתפוח זה יורד אפילו הניילון. מה הארץ יש לך איפה? רגע, זול, זול, אם אני תכף תראה לפנים. אלי, מה קורה עם ה-13 פרו, אחי? וואלה, נראה לי ירוק אחרי זה. צריך לראות איך הזהב יושב עליו? תראה לי, תן לי, אני אעזור לך. אלי, זה שאלה של השירים איתה, יפה. אראל, זה לא בושה להיות עשיר כפה. אם אתה עשיר, שיהיה לך לבריאות, אחי. תעשו הצבעה, שנייה, שימו את זה. זה, מה אכפת לי מהם? למה? כמה כסף, נסי. כמה זה עולה? 70 שקל. 70 שקל? זה הנחה, אחי. שפשפח שלי. כמה יש לך שם? נראה לי יש הרבה. נראה לי יש הרבה שם, אח שלי. אין לך איתה, חושב, זה מונופטור. רוצה עוד איפה לשם בזכות? בבקשה. תודה רבה, תתחדש, תעשה חיים. חבר'ה, תודה רבה. Thank you very much. ביי, חבר'ה. תעלה אותנו בזיקי. לא רוצה מגן.